טוב, אתם יודעים שאין לנו פרקליט מדינה, אז אני אברך בשם הפרקליטות. מה? וגם לא ממלא מקום. אז אני רוצה לספר קצת, ממש בכמה מילים, על נפגעי עבירה בפרקליטות. בעצם הנושא של נפגעי עבירה עומד בליבת העשייה של הפרקליטות ושל כל פרקליט כשהוא מטפל בתיק. אבל, כי אני מכירה שנים נפגעי עבירה, עובדת בקשר צמוד עם הפרקליטים, ועומדת היום בראש יחידת הסיוע הארצית לנפגעי עבירה, ואני רואה כמעט מדי יום שעדיין, למרות כל העשייה בתחום, גם של כל הגורמים וגם של הפרקליטות, עדיין נפגעים לא מכירים מספיק את הזכויות שלהם, וגם אם הם כבר מכירים את הזכויות שלהם, שזה בדרך כלל, כמו שאני אומרת, לא, הם לא יודעים איך לממש אותן. ולכן העשייה שלנו חייבת לסייע בין השאר גם בתחום הזה. כל כך חשוב גם לקדם את הזכויות עצמן וגם להנגיש אותן לנפגעים. הפרקליטות בשנה האחרונה עשתה כל מיני מהלכים כדי להנגיש את הזכויות לנפגעים. אני לא יכולה לפרט את הכל, אבל אני אפרט ככה בכמה מילים. קודם כל, הנושא של קידום זכויות נפגעי עבירה וקידומן, נקבע כאחד מיעדי העל של הפרקליטות. דבר נוסף, כדי להנגיש את המענה שניתן לנפגעים, כי אנחנו רואים שנפגעים, אלא אם כן יש להם פרקליט ספציפי שהם כבר בקשר איתו, ואז הם יודעים להגיע אליו, הם לא יודעים למי להגיע במערכת, בטח בשלבים של עד הגשת כתב אישום וכו'. ולכן אנחנו השקנו השנה טופס מקוון לנפגעי עבירה. נפגע עבירה יכול להגיע לטופס המקוון הזה, למלא אותו, והוא מגיע בעצם ליחידה הארצית, ואנחנו מנתבים את הפניות וגם דואגים שיענו לנפגעי העבירה לפניות שלהם. לכן הדבר הזה הוא, אנחנו רואים, יש הרבה פניות בחצי שנה האחרונה מאז שהטופס הושק, ואנחנו חושבים שאנחנו מקווים שיהיו כמה שיותר פניות, שבאמת נוכל לתת מענה נגיש וידידותי וזמין לנפגעי העבירה. בנוסף, יש פרויקט גדול מאוד שאנחנו עובדים עליו, שהוא אפליקציה לנפגעי עבירה. היום בעצם המידע לנפגעי עבירה, חוץ מקשר עם גורם כזה או אחר במערכת, הוא באמצעות מערכת ממוחשבת של המשטרה, שהיא לכל האורך. ובפרקליטות אנחנו כרגע מפתחים מערכת שתיתן מידע לנפגעי עבירה, היא תהיה אפליקציה מאוד זמינה, מאוד ידידותית בטלפון, כשהיא בעצם משהו כמו כשנפגע עבירה, נגיד, כשאדם מזמין פיצה, אז הוא מקבל מין פיצה דומינוס, אתם מכירים את זה? שהוא מקבל מין ציר כזה, הפיצה נכנסה לתנור, הפיצה נכנסה לאופנוע של השליח. אז אנחנו רוצים שבעצם זה יהיה לנפגעים ככה שזה יהיה נגיש. זאת אומרת שהם יוכלו להיכנס ברגע שהם מתקינים את האפליקציה ויראו בדיוק באיזה שלב נמצא התיק, הסבר על כל שלב, וגם יוכלו על כל שלב לראות בעצם עם מי אני יכול ליצור קשר באותו שלב כדי לקבל הסבר מפורט. זאת אומרת, זה צריך להיות משהו מאוד מאוד קל ליישום ולתפעול, ואנחנו נמצאים כבר בשלבים מאוד מתקדמים של האפליקציה הזאת. אני מאוד מקווה שהיא תעלה בחודשים הקרובים, וזה באמת יהיה משהו שמאוד ינגיש את המידע. אבל כמובן שאי אפשר לא להתייחס לעבודת פורום נפגעי עבירה, שהוא פורום שפועל כבר שנים רבות. נמצאים בו נציגים של כל אחת מיחידות הפרקליטות, וגם של נציגי הסיוע המשפטי, נציגי המשטרה, נציגי יחידות נוספות במשרד. ובעצם הפורום הזה דן בכל מיני סוגיות שנוגעות לנפגעי עבירה, ומטפל בהן כדי לשלב ידיים, שוב, בין כל הגורמים, ולקדם את הזכויות ולהנגיש אותם לנפגעים. יותר מזה, אנחנו מבינים היום שבעצם לא חשוב רק האיך, אלא ובעיקר המה. זאת אומרת, יש חשיבות עצומה לאופן שבו הדברים מובאים לנפגעי העבירה, ולא רק לתוכן עצמו. איך הפרקליט דיבר עם הנפגע, באיזה אופן מתנהל הקשר עם הנפגעים, דרכי הקשר, בשביל זה אנחנו כותבים נהלים והנחיות, וגם מעבירים הכשרות וסדנאות לפרקליטים כדי לתת להם כלים, כדי שהקשר יתנהל באמת באופן מכבד ומיטיב ויסייע לנפגעים לממש את זכויותיהם באופן המיטבי. בהקשר הזה חשוב מאוד להזכיר את ועדת ברלינר שכבר הוזכרה כאן פעמיים, שכנציגת הפרקליטות בוועדה
אני חושבת שהוועדה המליצה המלצות חשובות, אמנם היא נגעה לנפגעי עבירות מין ובכך היא עסקה, אבל בעצם ההמלצות, היו גם כמה המלצות כלליות. אני אתעכב רק על המלצה אחת, שהיא המלצה של הקמת נציבות נפגעי עבירה, שאני יודעת שכבר יש הרבה תומכים מכל מיני כיוונים, זאת אומרת זה לא רק נציבות לנפגעי עבירות מין, אלא נפגעי עבירה בכלל, ואני חושבת שנציבות כזאת יכולה באמת לקדם מאוד את זכויות הנפגעים, יש נציבויות כאלה בעולם, וזה דברים שאפשר לראות אותם בדוח, סקרנו את כל הרקע, את מה קורה בעולם בעניין הזה, וגם בעצם היום אנחנו גם מבינים ש הליך הפלילי חשוב מאוד לקדם, ואני דווקא, אני מקווה שכן הזכויות של הנפגעים יוטבו בהקשר הזה, אבל בעקבות ההמלצות של הוועדה, אבל הוועדה חשבה גם מחוץ לקופסה, וגם אנחנו נשמע היום על למשל פתרון של צדק מאחר במקרים שזה מתאים, יכול לתת מענה לנפגעים שההליך הפלילי לא נותן להם מענה, הליכים אזרחיים יכולים לתת מענה וכולי. חוץ מזה, הוועדה המליצה גם על מצות ספציפיות שנוגעות לקשר של הפרקליט עם נפגע עבירה, ואנחנו חושבים שמדובר בהמלצות חשובות יותר, ביותר, אנחנו מתכוונים לאמץ אותן בפרקליטות, וחלקן אפילו מיושמות היום על ידי הפרקליטים כבר בפועל. אנחנו כל הזמן פועלים לשפר, להשתפר, אבל כמובן שלא הכל מושלם, יש תקלות, יש קשיים ביישום, אנחנו מאוד משתדלים. אני רוצה להדגיש שהרבה פעמים, לא הרבה פעמים, כמעט בכל תיק שאני רואה, פרקליטים לא, וכך אנחנו מכוונים אותם גם, אנחנו לא עושים רק מה שהחוק אומר, אנחנו משתדלים שבאמת שהקשר יהיה מותאם כמה שניתן לצרכי נפגע העבירה. אני מכירה פרקליטים רבים שהרבה מאוד מאנשי הקשר שלהם בטלפון זה נפגעי עבירה שהם נמצאים איתם לפעמים בקשר יומיומי, לא רק כשהתיק מתנהל, אלא לפעמים שנים אחר כך. אני לפני חודשיים קיבלתי טלפון מנפגעת עבירה שהופעתי בעירור של התיק שלה בעליון בשנת 2007. והיא פתאום התקשרה אליי לקראת דיון בוועדת שחרורים, ואני הייתי המומה. זה היה אחרי יותר מ-12 שנה. והנה, היא אמרה לי, היה לי את הטלפון שלך בטלפון, ובאמת הפניתי אותה למי שהיא כדי שהיא תוכל להביע את העמדה שלה בוועדת שחרורים, אבל זה היה אחרי 12 שנה, ואני מכירה הרבה מאוד פרקליטים שנמצאים בקשר רצוף עם הנפגעים, או שמדברים איתם לפני כל חג, לפני כל אירוע של הילד וכולי, יש ממש, נוצרים לפעמים קשרים מאוד מאוד משמעותיים בהקשר הזה. חשוב לי גם להדגיש את הקשר החשוב שלנו, של הפרקליטות עם סוכנים, עם הסוכנים האחרים, ארגוני סיוע מהמגזר השלישי וגורמי הממשל, אני מסמנים לי כבר לסיים, אז אני אסיים. בכל אופן, אנחנו מקווים, אני מאוד מקווה שניפגש פה גם בשנה הבאה, ונוכל לבשר על התקדמות בזכויותיהם של נפגעי העבירה, ושהמלצות הוועדה אומצו. זהו, אז תודה רבה לכולכם.